הריקוד הבא הולך להיות סבדו, וזה הולך ככה. הבן עומד מאחורי הבת, ממש מאחורי הבת, כזה שלא רואים אותו, והולכים ימינה. פתח, סגור, פתח, סגור, פתח, סגור. משקל מצד לצד, צעדה תימנית. פתח, סגור, פתח, סגור, פתח, סגור, משקל, משקל, צעדה תימנית. בסוף הצעדה תימנית האחרונה, הבת הולכת טיפה לימין שלו, כדי לפנות לו מקום, אנחנו עם הפנים למרכז, ואז עוברים לאחיזת מותן לסיום. מפה חלק שני, צעדה תימנית הבת פונה חצי סיבוב אל מול הבן, ונכנסים פנימה. רגל ימין, אל הבת 2-3, אל הבן 2-3. שימו לב לסיום, אל הבת 2, סיבוב עם יד שמאל, ומפה אני הולך אחורה 3 צעדים, בשלושה צעדים האלה היא עושה 2 סיבובים. 1 ו-2, צעדה תימנית, צעדה תימנית שנייה, היא פונה ימינה ונעמדת מולי עם כתף למרכז. בואו נעשה מההתחלה הכל עד לכאן, שגם אני אדע את זה טוב, לא רק אתם. אנחנו מתחילים ברגל ימין. פתח ופתח, דידה דידה דדה דדה. טאם דידה דידה דדם דידדם אל הבת ואל הבן דדדה סיבוב צעדה תימנית בימין ובשמאל היא פונה ואנחנו עם הכתף. עכשיו אנחנו עוברים לחלק ב' כשכתפיים שלנו למרכז. אני יוצא והיא נכנסת. עלייה 1-2 עם רבע סיבוב, עם חצי סיבוב, סליחה, עלייה עם שמאל, 1-2 חצי סיבוב. זאת אומרת שאנחנו הפנינו לכתף ימין וכתף שמאל תוך כדי התרחקות. ברגל ימין קדימה ואחורה, סיבוב ימין הספין כזה בשני צעדים, שהיה ויש לנו 7-8 קפיצה קטנה, 7-8, ואנחנו רצים אל הבת ב4 צעדים. 1, 2, 3, 4, מתחברים למותן. 2 צעדים איטיים מחליפים מקום תוך כדי שיד שמאל למעלה. ואז עושים צעדה תימנית בימין פשוטה. צעדה והיא מסתובבת שמאלה. צעדה בשמאל. ומכאן סוגרים תוך כדי התכופפות קלה. וברגל ימין כל החלק חוזר, עכשיו אני כלפי המרכז והיא החוצה. שוב נראה את העלייה, את הפעם השנייה. עלייה, חצי סיבוב, עלייה, חצי סיבוב, קדימה ואחורה וחצי וקפוץ. 1, 2, 3, 4, 2 צעדים מחליפים מקום, ולסיום אמרנו משקל וסיבוב, רק שהפעם אין לנו את החלק השני של הצעדה תימנית וסגירה. רק משקל סיבוב, ואנחנו מביאים אותה לפה כדי להתחיל את הריקוד מההתחלה. אוקיי? שיהיה בהצלחה. סבדו, רייכל. Partiste, mas se de esquecer, tu estarás à minha espera, onde sempre primavera. Mas se de esquecer, voltarei para junto a ti, renascendo onde sai.
deixaste e para partiste. Mas se Deus quiser, tu estarás à minha espera, onde é sempre primavera. Mas se Deus quiser, voltarei para junto a ti. Vem se a tua me chuta, eu morro aí a da minha ravena, raclinça, morro aí a me sair da reno, yom e gma, lá e lá se me viro atrás da chave.